בוקר טוב. התחלנו ללמוד בברכות השחר. הברכות מתפרטות לכמה וכמה הברכות, אבל העיקרון הוא, כמו שראינו כבר, משנה ברורה אומר שאסור ליהנות מן העולם הזה משום דבר מבלי לברך את הקדוש ברוך הוא. דהיינו, אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שהוא גומל אותנו, גומל לנו. הדבר הראשון, אנחנו צריכים להודות לו שהוא נותן לנו נשמה טובה. יש כאן מישהו עם נשמה טובה במקרה? מי? אילן? מי יש לו כאן נשמה טובה? לכולנו! נשמה טהורה שנתת בי. זו אותה נשמה, נשמה אלוקית, לעם ישראל, לקדוש ברוך הוא נותן לכולנו ביחד, ולכל אחד לחוד. הרב רטריה מרחיב מאוד את הדיבור הזה, כאילו זה בדבר פרטי, נשמה תורה שנתת בי, בי, מה בי, ובו לא? בו לא? בו לא? זה שמציק לך גם? זה כלל גדול. אם מישהו יש לו איזה פד על מישהו, איזה ריב או משהו כזה, קורה דבר כזה לפעמים, נכון? אז מה צריך להגיד באותו רגע? נשמה תורה שנתת? בוא! מה זה? יש לו גם נשמה אלוקית. גם בוא, וואי, וואי, וואי. איך זה יכול להיות? יש דברים שמתחילים באדם, ויש דברים, כמו הבחירה החופשית, יכול לבחור ככה, יכול לבחור אחרת, אבל נשמה זה עניין מאלוקים. האלוקים נותן לכל אחד מאיתנו נשמה טובה. צריך להודות על הקדוש ברוך הוא. לכן, הנשמה תורה נתת בי, אתה בראת, אתה יצרת וכו'. אנחנו צריכים, קודם כל להודות לקדוש ברוך הוא. שנתן לנו נשמה תורה, נשמה מיוחדת, מתוך השייכות לעם ישראל, של כלל ישראל לעם ישראל, יש נשמה מיוחדת. ואנחנו שייכים לנשמה המיוחדת הזאת, כן. ויפח באפם נשמת חיים, מי נפח? הוא נפח, באפנו, באפו, של כל אחד ואחד מאיתנו. זה דבר אחד. דבר שני כתוב, שישמע כל תרנגול, יברך הנותן לסחבי בינה. שישמע כל התרנגול, יברך הנותן לסחבי בינה. היום אנחנו, לצערנו הרב, בקריאת משה אין לולים. אתם לא שומעים, מי שמע כאן הבוקר כל תרנגול? לא, אין בכל מקום תרנגול. אז מה נעשה אם לא, אם לא, אם לא שמענו כל תרנגול? לא נברך, מה? על מה אנחנו, מה זה עניין של השכבי בינה? המשנה ברורה מרחיב את הדיבור על הנושא של השכבי. דרך אגב, בשבת הייתי ביישוב גיטית, ויש שם אולי כמה יהודים שמגדלים תרנגולות, תרנגולים וכל זה. שם שומעים באמת כל תרנגול. תרנגול קורה בקול גדול, קורה ב... וכשעדיין חושך הוא כבר הוא קורא. אומר המשנה ברורה לגבי מה זה השכבי, כתוב, הלב נקרא שכבי בלשון המקרא, שכתוב, או מי נתן לשכבי בינה, והלב הוא המבין, ועל ידי הבינה אדם מבחין בין יום ובין לילה, בין טוב ובין רע וכו'. אז זה העניין של שכבי, זה באופן הסבר של לפי המקרא. ומפני שהתרנגול מבין גם כן מתי מתחיל היום, למרות שעדיין חושך, הוא קורא לפני עלות השחר. למרות הכל, הוא קורא לכן, וגם יש בשמיעתו של אדם את התרנגול הנאה, שהוא יודע שהוא כבר קרוב ליום. ובערבית קוראים לתרנגול שכבי. לאחי תקנו ברכה זו בשמיעת כל התרנגול,
ועיין וכו'. אז אדם, תארו לעצמכם שיש לו נדודי שינה או משהו כזה, הוא שומר בצבא, משמרת אחרונה, וזה, פתאום, הוא אומר, מתי זה ייגמר? אין לו שעון כמובן. מתי זה ייגמר? מתי זה ייגמר? שומע את תרנגול, מה פסוק כל כך, הנה, שמענו את התרנגול. אבל אני רוצה ברשותכם לעבור מהפרט אל הכלל בעניין של זה. יש גמרא במסכת סנהדרין, שם מדברים על ההבדל בין תרנגול ובין הטלף. מה ההבדל בין תרנגול ובין הטלף? אז אומרים שהתרנגול, כמו שראינו כאן במשנה ברורה, הוא בחושך רואה אור. הוא מבחין כבר, אוטוטו מגיע היום, אז הוא כבר קורא, מבסוט קורא, זה התרנגול. הטלף זה בדיוק הפוך. הוא רואה אור, הוא לא יכול לסבול אור. מה הוא עושה? הוא בורח למערות, הטלפים חיים במערות, הוא בורח לחושך. ככה הגמרא אומרת, ודורשים את זה לגבי בני אדם. יש אנשים שבחושך רואים אור. איך תשאלו אותי איך? סימן שאתם לא בוגרים מכון מאיר עדיין. הרב קוק זצ"ל, אומרים עליו, כל הספרים שלו, מה זה? אורות, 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 קוקוריקו, אורות, הגאולה הגיעה, אורות. היי, חושך, מה, מה אתם... אני אומר לכם, קורא בקול גדול. הוא כבר רואה בחושר, במשברים, בכל זה הוא רואה אורות. איך הוא עושה את זה? הוא היה במדרגה כזאת, שבחושך כבר הוא רואה, הוא רק, הנה זה, זה אוטוטו, זה מגיע. הוא הרי נפטר עוד לפני הקמת המדינה, אבל כבר אז הוא חזר ונשם וחי את העתיד, שהנה כמה, הקיבוץ גלויות, מדינת ישראל, כל הדברים האלה. זה היה הרב קוק, הוא היה תרנגול. מישהו כאן רוצה להיות תרנגול במקרה? טוב, נסדר כאן לול, דני, נסדר כאן. ויש לצערי הרב אנשים, גם ברמה הפרטית, גם הלאומית, כל דבר לא טוב, כל דבר. הוא לא יכול לסבול טוב. מה הוא עושה? בורח לחושך. יכול להיות מערות לדברים הנוצרים. זהו, אז יש גם, יש טיפוס שהוא קוראים לו תרנגול, יש טיפוס שהוא קוראים לו הטלף. זה לא אלה שצוללים במים, איך קוראים להם? יש להם סמל, אני לא יודע למה שמו להם את הטלף הזה. אני בקש שיחליפו את הסמל בתרנגול. אז הצפרדע. אז זה דרך הדרש כמובן, כל הדבר הזה. אבל כשנהנים מכל התרנגול, הוא מגיע לפנות בוקר, צריך לנתן לשכבי בינה.